ואין לי כוח כבר לזוז. אה, שמה? איזה תור! מי הרון? אם לא הזמן תור אצל המזכירה, את במצב נורא. ג'יסוס קרייסט! רונן אפשטיין! כמה זמן לא התראינו? באמת לא דיברנו הרבה זמן. את עדיין עם אבי או שאני לא מעודכן? אבי? פוטה מדרה! לפני חודשיים ברח לי באיזה כוסית ברחוב אלן בי! מאז לא ראיתי אותו בכלל. סליחה, איש, אדון, מה השעה? יש לך שעון? שתיים ושלושים, קריאת בית ספר לשוטרים, נה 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 נה, בגבעת התחמושת. בלעד, נורא מאוחר. אני הילד, זה רונן. ואתה? אני חושב שהעולם יפה, קוראים לי מי ישמור על אופטימיות וכאלה ימים, זה חשוב מאוד. אפשר לדעת מה לעשות? אני אוהב שוקולד ועוגות גבינה וארטיק וסוכריות ותות גינה. אף אחד לא נכנס או יוצא מהחדר. אני חושב שמשהו פה לא בסדר. נראה לי שאנחנו פה היחידים. ראיתם מישהו מצוות העובדים? יש ערימה של החבר'ה על הדשא, אני דברים כאלה מחבב, בנים הבנות ביחד זה נחמד, כשיש צורך להיפעל. חבר'ה, האופה לא כאן. אני חושב שקרה לו משהו מסוכן. דוקטור! תציל אותי. אני מאוהב. אוי, ויזמיר! איפה דוקטור? איפה רופא? נויש, גבלת. מה קורה פה? הוא נעלם!
חטפתי את הדוקטור המסכן. And you will never see him again. הוא לא ישוב, הוא לא ישוב. בלי דוקטור הופמן, אנחנו מורים. אולי נלך לחפש אותו, מה אתם אומרים? נלך? בוא נפזר את מסך האפל. דוקטור תציל אותי, אני מאוהב, כואב לי בחזה, הלב שלי נגנב. דוקטור, זה המצב, אז בוא ותרפא אותי עכשיו. יש לה זוג עיניים ירוקות, ממש כמו לחתול סיאמי. בגללה הלב שלי הולך מכות, חולה עליה איזו מאמי. אני רוצה להתקרב, אבל הורג אותי הפחד. איזה דיכאון, אין לי ביטחון, ואני על סף השיגעון. תציל אותי, אני מאוהב, כואב לי בחזה, הלב שלי נגנב. דוקטור,